זה צריך כסף, אין לי כסף בשביל. כל מי שואל לעלות. אני יודע, אני רואה. אבא. מה חמוד? טוב שזה שם עדיין עובד. איפה? שם. כן, כן, בטח, זה מטוס של לוט, זה החברה הפולנית. איפה שלנו? לא יודע. שלנו כילד. כן. אוי, אני רואה שם. אתה רואה שם? נכון, נכון, נכון. הנה אוסטריה נחת שם. רואה שיר קרן. Are you sure it's ours? Yeah, I'm sure. Parked. Oh my gosh, you're a little toy. Airplane toy. Where? Oh, yeah. I have to do this. Someone threw it. It's a zeepoor, do you know how I know? What? A zeepoor. Right, a zeepoor. זה נראה כמו שזה אולי 9 בבוקר. נכון? אבל זה מבלבל כי זה ערב עכשיו. כן, אני יודע. עכשיו השמש עכשיו, איפה היא שוקעת ואיפה היא זורחת, רואי? היא שוקעת שם, היא זורחת. עכשיו אנחנו ערב, תראו, תמיד השמש שוקעת במערב, אוקיי? תקנו. מה? גם מערב. תסתכל, אתה רואה איפה זה השמש עכשיו? כן. נראה מעל המקום. זה כיוון מערב, אז זה מזרח. השמש זורחת במזרח, כל היום מסתובבת סביבנו, ושוקעת במערב. עכשיו, אם זה מזרח וזה מערב, צפון זה שם, אוקיי? כן, זה דרום. דרום זה אחר, יפה מאוד. מה אתה עושה, וידאו רגע? כן, אני עושה וידאו. הנה הפוקר 100 של אוסטריה. יאללה, רוקי כבר מתחיל להיות לי נורא קרה. הנה על איטליה נחת. איפה? על איטליה שם. קר, קר, אה? Yeah, that's the code.